מסכת ברכות, דף ב' עמוד א', תחילת המסכת, הדף הראשון, דף ב' עמוד א', הגמרא, כל מסכת מתחילה בדף ב', לא מתחילה בדף א', יש על זה רשומות, למה ככה מתחילים, אומרים שאולי א' זה דרך ארץ, קודם כל דרך ארץ קדמה לתורה, אחרי זה מתחילים בדף ב', אבל ככה מתחיל הגמרא בדף ב'. יש לנו דף ב' עמוד א' ודף ב' עמוד ב', שתי צדדים לדף, ואנחנו מתחילים את תחילת המסכת בסייעתא דשמיא, מסכת ברכות. איך אנחנו, כמו שדיברנו בהקדמה, אנחנו מתחילים גמרא, אנחנו מתחילים פרק, כל דבר שאנחנו מתחילים בגמרא מתחיל עם משנה, ועל זה יש את הדיון של הגמרא, המשנה אלו דברי התנאים, ואחר כך דברי האמוראים, שזה הגמרא, שהם מתדיינים בדברי התנאים. הם באים לפרש, הם באים לתת טעם, באים להסביר למה, באים לשאול, להקשות, לתרץ. הכל בדברי התנאים. וחילוק נוסף שכדאי להדגיש אותו לפני, אנחנו נראה חילוק נוסף בין משנה לגמרא בסיכום הגמרא. כמו שעשינו בהקדמה, סיכום גמרא הוא מגיע בצורה של דיון. אמרנו, יש שאלה, תשובה, אמרה, ראיה, יש חלוקה של דיון. איך מתנהל דיון? המשנה היא לא דיון. המשנה, כל המשניות הם דינים. הם יותר כמו אמרות בעצם, הם אמרה, יש דין ועוד דין. לפעמים מביאים סיפור כראיה, כמו שאנחנו נראה פה במשנה הראשונה, אבל החלוקה שלה זה בעצם דינים. אז אנחנו מתחילים את המשנה הראשונה של מסכת ברכות. כמו שאנחנו רואים, יש פה כזה מילה גדולה, היא המילה הראשונה של המשנה, מאימתי? כל פעם שיש תחילת מסכת, ככה זה ערוך, בצורה עם מילה גדולה כזאתי, שנכיר את הצורה, איך זה מופיע. אומרת המשנה, מאימתי קוראין את שמה בערבין? שואלת המשנה בעצם, ממתי קוראים את שמע בערבין? זו שאלה רטורית בשביל לענות תשובה, זאת אומרת, זה בעצם, כשהגמרא רוצה להגיד את הדין, היא פותחת, המשנה רוצה להגיד את הדין, היא פותחת בכזה צורה. ממתי קוראים את שמע בערבין? מה זה אומר קריאת שמע בערבית? בעצם כולנו יודעים שהתורה ציוותה עלינו בתורה, ב, ב, בתורה כתוב, בש, אה, ושצריך להגיד את הקריאת שמע בבוקר ובערב, בשוכבך ובקומך. התורה <הטה> אומרת לנו, תגיד את הקריאת שמע הזאתי, כתוב שמע ישראל, השם אלוקינו שם אחד, ואהבת את השם אלוקיך, ו... ותגיד את הפסוקים האלה, שזה בעצם הפרשות של קריאת שמע, בשוכבך ובקומך. מה זה בשוכבך ובקומך? בלי... בלילה ובבוקר שאתה קם. לישון, כשאתה קם. כשאתה הולך לישון, רק קם. מתי זה כשאתה הולך לישון? זה אומר קריאת שמע של הערב, יש לי קריאת שמע של ערב, שאנחנו אומרים בתפילת ערבית, יש לנו קריאת שמע של הבוקר, שאומרים בתפילת שחרית. מתי זה בערב? ממתי מתחיל הערב? עם זה פותחת המשנה. ממתי מתחיל הערב? ממתי קוראים את קריאת שמע בערבין? קריאת שמע שאנחנו יודעים מהתורה, קוראים קריאת שמע. מתי זה? מתי הזמן הזה? אומרת המשנה, משעה שהכוהנים נכנסים לאכול בתרומתם. משעה, זאת אומרת, מזמן, מהזמן, שהכוהנים נכנסים לאכול בתרומתם. מה זה אומר? כוהנים בעצם, יש להם אה, מתנות שנותנים לכוהנים, אחד מהמתנות, הם נותנים להם תרומה. תרומה זה אומר, כל אדם שיש לו פירות, אה, ירקות, הוא צריך להפריש מזה תרומות ומעשרות. זה נקרא תרומות ומעשרות. אה, תרומה גדולה הולכת לכוהן. יש כמה הפרשות שנותנים, אחד, תרומה גדולה לכוהן. מעשר ראשון ללוי, מעשר שני זה אוכלי בירושלים, מעשר עני, יש כמה תרומות ומעשרות, תרומה. תרומה יש בה קדושה, היא שונה משאר המעשרות, כמו מעשרת של הלוי, ששם זה רק נותנים לו חלק מהפירות, ככה התורה ציוותה עלינו. אבל תרומה, חוץ מזה שנותנים את זה לכהן, יש בזה קדושה. וכהן שחס וחלילה אוכל תרומה שלא בטהרה, חייב מידי שמיים. ככה כתוב בגמר החגיגה, מובא ברייתא, שכהן שאוכל, שהוא לא טהור, הוא טמא, הוא יהיה חייב מיטה בידי שמיים. אז ממילא, הכהן צריך להיות טהור כשהוא אוכל. אומרת המשנה, עוד לא גמרנו להסביר, אני רק קורא את זה עוד פעם, משעה שהכהנים, ממתי אתה מתחיל לקרוא את קריאת שמע? בלילה. זאת אומרת, מתי מתחיל להיות לילה בעצם? כשהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. כשהם נכ... מתחילים לאכול. רש"י ישר מיד אומר, מדובר על כהנים שנטמעו, והם טבלו ויהיה ריב אז נסביר את לזה אה, לגמרי מה הפירוש. בעצם הכהן יש לו תרומה, והוא צריך להיות טהור. עכשיו, אנחנו מדברים פה במשנה על כהן שהיה טמא באותו יום. כמה, אה, כהן שטמא, מה הוא צריך לעשות בשביל לאכול תרומה? הוא צריך ללכת לטבול, ולחכות, ככה התורה אומרת, אחרי שהוא טובל הוא עדיין לא נהיה טהור. הוא צריך לחכות עד שנהיה ערב שמש. ערב שמש זה ביטוי של שקיעה, זה בעצם שמעריב השמש, היא הולכת לצד מערב. אז כשיש ערב שמש, יש לו שתי שלבים בטהרה, טבילה במשך היום, ואז מחכה לערב. אם הוא טבל בלילה, או אם הוא כבר עבר לו בעצם הערב שמש, הוא כבר טבל בלילה, הוא צריך לחכות למחרת לערב שמש. הוא צריך לח... לטבול, ואחר כך יגיע ערב שמש. טבל דקה אחרי השקיעה, חכה למחרת, אין מה לעשות. הוא צריך את שתי הדברים האלו של להיות טהור. עכשיו אומרת הגמרא, המשנה, סליחה, מתי אתה קורא את קריאת שמע שנהיה לילה? מתי, מתי זה לילה? שהכוהנים נכנסים לאכול בתרומתן. אז, אז הם יכולים לאכול. מה מדובר? כוהנים שנטמעו אמר רשי, וטבלו, הם כבר עשו, ביצעו אה, מטלה אחת, שזה הטבילה, בעצם דבר ראשון הם, הם, הם עשו. עכשיו העריב שמשן, והגיע איתם לאכול בתרומה. העריב השמש. והגיע איתם, הזמנם, הזמן שלהם לאכול בתרומה. אז מתחיל הלילה, אז זה הדבר שמשלים אותם להיות בטהרה בשביל לאכול בתרומה. אז בעצם נסכם את השלב הראשון של המשנה, המשנה שואלת מתי אתה קורא קריאת שמע בערבית, מה היא עונה, מה היא אומרת, משעה שהכוהנים נכנסים שניה הלילה, שאז הם יכולים להתחיל לאכול בתרומתם. זה השלב הראשון של המשנה. שלב השני, עד מתי? אנחנו מדברים על קריאת שמע של הלילה. אמרנו, כתוב בתורה בשוכבך, צריך לקרוא קריאת שמע בלילה. עד, ממתי אתה מתחיל? מתי שמתחיל הלילה, צאת הכוכבים, שאז בעצם מתחילים לאכול את התרומה. עד מתי אתה קורא? כמה זמן זה בלילה אתה קורא? חצי מהלילה, שליש מהלילה, כל הלילה. כתוב בתורה בשוכבך, כמה זמן זה בלילה. אנחנו נראה שיש פה מחלוקת, יש פה כמה דעות, ואנחנו נסביר גם <אנ pioneers> למה הם חולקים? אומרת המשנה, עד סוף השמורה הראשונה, דברי רבי אליעזר. עד מתי אנחנו קוראים את קריאת שמע? עד שנגמר השמורה הראשונה. מה זה השמורה? השמורה זה אומר שיש לנו בשמיים משמרות של מלאכים ששרים שירים בש... ש... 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 שירים שירה בשמיים. יש משמרות בשמיים, הם לא כל הזמן, כל הלילה שרים, ככה זה קורה בשמיים שהם שרים שירים, יש שלוש משמרות, או ארבע משמרות, יש מחלוקת, כאן זה הדעה של שלוש משמרות, זה רבי אליעזר, דברי רבי אליעזר, כמו שאמרנו, רבי אליעזר אומר, המשמרה הראשונה, שזה אומר, אם יש לי שלוש משמרות, תחלק 12 שעות של הלילה לשלוש, כל משמרה יש לה ארבע שעות, בעצם אפשר לקרוא קריאת שמע מתחילת הלילה, זה מוסכם לכולם. עד מתי? עד סוף השמורה הראשונה. עד ארבע שעות. בוא נגיד, נאמר, שהלילה אה, מתחיל בשעה שש, יש לי ארבע שעות לקרוא קריאת שמע. אז זה הזמן, סוף זמן קריאת שמע, אחרי זה כבר אי אפשר לקרוא קריאת שמע. ככה סובר רב אליעזר, אנחנו נקרא את שתי הדעות הבאים, הבאות, ואחר כך אנחנו נסביר את ההבדל, למה הם חולקים, מה סיבת המחלוקת ביניהם. אז רבי אליעזר אמר עד סוף השמורה הראשונה, דברי רבי אליעזר, זה רבי אליעזר אומר. וחכמים אומרים, חכמים זה רבנן, זאת אומרת, כל שאר החכמים, חוץ מרבי אליעזר, ועוד מעט נראה שגם רבי אליעל חולק, אבל כל שאר החכמים, שהם לא יצאו מן הכלל, מה הם אומרים? עד חצות. עד מתי מותר לקרוא קריאת שמע בלילה? עד חצות לילה. מתחילת הלילה עד אמצע הלילה. זה הזמן. שיש אפשר לקרוא קריאה את שמע. דעה אחת רבי אליעזר עד ארבע שעות, חכמים עד חצות, זה אומר שש שעות. רבן גמליאל אומר, עד שיעלה עמוד השחר. דעה שלישית של רבן גמליאל, מה הוא אומר? עד שיעלה עמוד השחר, עד הבוקר, כמה שעות זה? מתחילת הלילה עד סופה? 12 שעות. יוצא שיש לנו שלושה דעות. אחד אומר, רבי אליעזר אומר, עד ארבע שעות אפשר לקרוא. חכמים אומרים שש שעות עד חצות, ורבן גמליאל אומר, עד עמוד השחר כל הלילה. ונקודת המחלוקת, הסברה שמאחורי הדין שהם אומרים, מתברר בגמרא בהמשך, שהמחלוקת שלהם זה בעצם על המילה הוא בשוכבך. הם נחלקו מה התורה התכוונה כשהיא אומרת לי, תקרא קריאת שמע בלילה בשוכבך. נכון? הדין שלנו לקרוא קריאת שמע בלילה מהמילה בשוכבך. אבל מה זה בשוכבך? אני יכול להסביר את זה בשתי אפשרויות. כשאתה הולך לשכב, בשוכבך, כשאתה עושה פעולת לעלות לישון, או בשוכבך, כל הזמן שאתה ישן. כל הזמן שאתה עדיין ישן. אז רבי אליעזר אומר, עד ארבע שעות, מה? כל זמן שאתה עולה לשכב. כמה זמן אנשים עולים לשכב? כל העולם, רוב רובו של העולם, זאת אומרת, אנחנו לא הולכים על בודדים, בודדים יוצאים מן הכלל, יש מיעוט שאנחנו לא מחשבים. אבל רוב רובו של העולם מה הולך, מתחילת הלילה, מתפרס לארבע שעות. ארבע שעות זה הזמן שאנשים, שאחרון ה, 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 מרוב העולם הולך לישון. אחרי זה זה כבר אנשים בודדים שהולכים לישון אחרי הזמן הזה. הזמן הראשון, בטח בזמנם. היום יש לנו פנסים והזמן הוא משתנה. יכול להיות שהזמנים הם קצת שונים, אבל בזמנם, שהיה לפי אור, ה, לפי אור השמש, אחרי זה היה עם נרות, אנשים היה, זה היה הזמן שינה שלהם. ארבע שעות. אז הוא מסביר, רבי אליעזר, בשוכבך, כשאתה הולך לשכב, ונלך לדעה השלישית, רבן גמליאל שאומר כל הלילה מה הוא סובר, כל הלילה אפשר לקרוא קריאת שמע, למה? כי בשוכבך פירושו, התורה אומרת לי, כשאתה שוכב, כשאתה בפעולת שכיבה, לא שאתה עושה את הפעולת ללכת לשכב, כמו רבי אליעזר, אלא לא, כשאתה שוכב, מתי אנשים ישנים? מתחילת הלילה, עד סוף הלילה, זה זמן שינה. אז יש לי 12 שעות לקרוא את קריאת שמע. כל הלילה יש לי לקרוא קריאת שמע. מה חכמים סופרים? נשאר לנו דעת חכמים האמצעית, שאומרת שש שעות. מה זה שש שעות? זה לא פה ולא פה. מסבירה הגמרא שמה, וגם הגמ... המש... המשנה פה בהמשך היא תסביר את זה קצת, שחכמים בעצם סופרים כמו רבן גמליאל. הם אומרים משוכבך, זה כל הזמן שאתה ישן. זאת אומרת כל הלילה, כל הזמן שאתה ישן. רק חכמים... לא התייחסו למה התורה התכוונה, שאומרת לא שוכבך כל הלילה, אלא למה אדם צריך לנהוג. והם אמרו, אדם צריך לנהוג, יש גדר. אדם יכול לקרוא כל הלילה, אבל מה שיקרה, הגמרא בדף ד' אומרת בהמשך, מה שיקרה, תן לו כל הלילה, הוא אגיד, טוב, וקי, קצת, אני אלך לישון קצת, ואז ירדם וישכח מקריאת שמע, ולא יצליח, אונס <עוד> שינה. הוא כבר לא יצליח, <עוד> הוא לא יקרא קריאת שמע, הוא אומר לו, <עוד> לא, לא, יש לך עד חצות. אה, יש לי עד חצות, <עוד> אני אעשה את זה עכשיו, יגמור, ואז י הם בעצם אומרים, התורה, מה שהיא התכוונה, זה כל הלילה. אנחנו מחמירים יותר, חכמים יכולים לעשות גבול. יש כוח לחכמים לעשות גבול יותר, בשביל שאדם לא יגיע לפי התהום וייפול, זאת אומרת שהוא לא יקרא קריאת שמע באותו זה, הוא יעבור על דברי התורה, אז שמנו לו גבול. זה הסיבה של למה חכמים, למה המחלוקות האלה, שלושת הדעות האלה, ארבע או שש או שתים עשרה שעות, או כל הלילה בעצם, זה שלושת הדעות. כאן המשנה עוברת, והיא עדיין באותו נושא, היא מספרת מעשה, מעשה זאת אומרת סיפור, מעשה שהיה. מעשה הוא באו בניו, בניו של מי? של האחרון שדיברנו עליו, דיברנו אחרון את דעת רבן גמליאל. רבן גמליאל אמר, כל הלילה אפשר לקרוא, היה מעשה שבאו בניו מבית המשתה, הם הגיעו מבית המשתה, זאת אומרת, מחתונה. בית המשתה זה ביטוי ליום של חתונה. הם הגיעו מהחתונה, הם הגיעו מאוחר, ואמרו לו, לא קראנו את שמה לא קראנו עדיין את שמה ועבר חצות לילה. עוד לא הגיע היום, אבל עבר חצות לילה. זאת אומרת, לדעת חכמים כבר, לכאורה, אי אפשר לקרוא קריאת שמע, כי עבר חצות לילה. אבל עדיין עוד לא הגיע היום. הוא עדיין, לדעת רבן גמליאל, כן אפשר לקרוא. אמרו לו, מה אנחנו עושים? אמר להם, אם לא על העמוד השחר, חייבים אתם לקרוא. הוא אומר להם כאן, וכאן הוא מרמז, הגמרא בהמשך מסבירה את זה יותר, הוא מרמז שחכמים לא חולקים עליו. הם אומרים לו, אם חכמים חולקים עליך, אנחנו לא יכולים לעשות כמותך. אפילו שדעתך היא כל הלילה, כהלכה, כחכמים. נכון, יש כמה דעות, מה הפסיקה להלכה? הולכים כמו הרוב. כמו חכמים, אנחנו לא יכולים לעשות כמותך. אומר להם, לא, חכמים לא חולקים עלי, רק שמו גדר. אתם בטעות עברתם את הגדר, מה זה אומר? שלא תקיימו דברי התורה? עדיין לא תקראו כל הלילה? תמשיכו לק אבל תמשיכו לקרוא, אם לא על עמוד השחר, חייבים אתם לקרות, אתם חייבים. הוא, והוא מביא להם ראייה, ואומר להם, ולא זו בלבד, לא רק הדבר הזה, שחכמים אמרו לנו כאן עד חצות, הם מתכוונים בעצם, באמת מותר לנו כל הלילה. הוא רוצה להראות להם פה ראייה, שאנחנו נראה, שיש כמה דוגמאות של דבר, שמצוותו בלילה, אז המצווה שלו כל הלילה, אני אכנס דבר עד חצות. חצות זה הגבלה, אבל כשאתה אומר לילה, פירושו כל הלילה. הוא מביא להם ראיה, אלא כל מה שאמרו חכמים עד חצות, כל דבר שחכמים אומרים שהמצווה שלו הזה עד חצות, מצוותן, זאת אומרת המצווה המקורית מהתורה, לפני ההגבלה שחכמים שמו, המצוותן עד שיהיה לעמוד השחר. המצווה המקורית היא, אפשר לקרוא כל הלילה עד עמוד השחר. למשל, הכתר חלבים ואיברים. יש כזה דין שקורבנות אנחנו מקריבים ביום. קורבנות בבית המקדש, הם מקריבים ביום, לא מקריבים בלילה קורבנות. מקריבים ביום. אבל החלבים והאיברים שלא נשרפו, אפשר להקריב אותם כל הלילה. מקריבים בלילה. מה זה בלילה? עד מתי? מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. אפשר להקריב אותם, לשרוף אותם, עד שיעלה עמוד השחר, עד הבוקר. זאת אומרת שמה זה לילה? אם אני אומר שמצוות, הקטר חלבים ואיברים זה בלילה, מה אני רואה? שלילה זה כל היום. כל הלילה. עד היום. אז גם פה אצלנו הוא אומר להם, קריאת שבע בעצם זה כל הלילה, זה שחיים ורועות חצות זה הגבלה, כמו שהמשנה שגמרת... תמשיך. עוד דבר, וכל הנאכלים ליום אחד, מה זה כל הנאכלים ליום אחד? זה אומר קורבנות, שהמצווה שאוכלים אותם זה יום אחד, יש כל, כל מיני סוגי קורבנות וכל מיני זמנים של אכילה. כמה זמן מותר לאכול ואחרי זה כבר אסור לאכול מהקורבן. התורה הגבילה קורבנות מסוימים. כמה זמן אפשר לאכול אותם? יש קורבנות שהמצווה שלהם, שאוכלים אותם, זה יום אחד, היא אומרת, אותו יום ששחטו, והלילה. יש לך את כל היום, אם התחלת בתחילת היום לך את כל היום, ואת כל הלילה. אם התחלת בסוף היום, יש לך את הקצת יום והלילה. זאת אומרת, יום ולילה יש לך לאכול. כל מה שנאכל ליום אחד, זה אומר יום ולילה, אז יש לי את היום שהוא שחט, ואת הלילה. מתי, עד מתי מותר לאכול? עד מתי זה הלילה? עד הבוקר. <עד עד עד> עד עמוד השחר, לא עד חצות. הנה הוא מביא לו עוד פעם ראייה. זאת אומרת, יום אחד זה יום ולילה. מה זה לילה? כל הלילה. מצוותן, הוא אומר, המצווה המקורית העיקרית מהתורה, לפני ההגבלה, עד שיהיה לעמוד השחר. אם כן, אומר רבן גמליאל, הוא אומר את המשנה, למה אמרו החכמים עד חצות? אה, אז הבנתי שכל הלילה זה הזמן של קריאת שמע. אז למה הם אמרו עד חצות? בשוכבחד זה זמן ששוכבים, זמן של לילה. אז למה כתוב חצות? כדי להרחיק את האדם מן העבירה. בעצם חכמים, מה שהם עשו את ההגבלה של חצות, בשביל להרחיק את האדם מן העבירה. לעשות גבול וסייג שיהיה הרחקה מהעבירה. אבל זה לא המצווה העיקרית מהתורה, אפשר לקרוא כל הלילה. אז בעצם לסיכום, אמרנו עוד פעם, כמו שהתחלנו, הסיכום של משנה הוא קצת שונה, הוא לא דיון, הוא דינים. איזה דינים יש לנו כאן? הגמרא, המשנה פה הביאה קצת סיפור, מעשה וזה, והסבר, זה בדרך כלל אין את זה במשניות, פה במשנה כן יש את זה, אבל עדיין זה לא דיון, אין פה דיון, זה רק הסבר, עדיין זה אמרה בעצם. הד, הדינים שיש לנו כאן הם שתי דינים, ממתי קוראים קריאת שמע, ממתי הזמן שמתחילים, ועד מתי, מתי הזמן שמסיימים. אני רוצה לקרוא קריאת שמע, יש לך מצווה לקרוא קריאת שמע בלילה, מתי אני מתחיל? בתחילת הלילה. עד מתי? יש לנו שלוש רע אז הדין הראשון זה, ממתי זה מוסכם לכולם? ממתי שהכוהנים נכנסים לכל תרומתן זה בעצם צאת הכוכבים. זה במשנה מוסכם לכולם של צאת הכוכבים. עד מתי מותר לקרוא? פה כבר נכנסים למחלוקת ולגדרות שחכמים שמו, עד ארבע שעות שזה השמורה הראשונה דברי רבי אליעזר, או עד שש שעות שזה חצות דברי חכמים, או כל הלילה שזה שתים עשרה שעות, שזה דברי רבן גמליאל, ובעצם... גם חכמים סוברים כמותו רק שהם שמו הגבלה, וזה הסיפור שהיה איתם, והוא הסביר להם שהם בעצם רק שמו הגבלה.